תעלי על הגשר, נראה אותה כאן. טוב, תקשיבו, יש לעשות את המערכת טיהור מים של הבריכה, ויש לעשות את גדר. מה זה טיהור מים? טיהור מים זה שאנחנו צריכים לעשות פה אגם ירוק, שיטהר את המים של הבריכה, גם על ידי צמחים. זה נקרא ביולוגי. אני רוצה לעשות את הגדר ואני רוצה לעשות את המערכת טיהור מים. אבל זה לא אבל אני לא הרציתי לקחת משם. אז מאיפה? אני אראה לכם, תחזיר את זה. יאללה, מי רוצה מה? חבר'ה, אני רוצה שתתחילו לעבוד. אני הבנתי ואני הראיתי לך מה אתה יכול לדחוף, אבל אתה לא רוצה את זה.